בוא, בוא מפה. בוא, עזוב, אל תמשוך. דני, מה? קח זר. לא להפסיד, רבותיי. סלח לי, הלבן. שוטר. תודה. עוד איפה, עוד איפה, אתה מבינה כולם. היי, תודה רבה. אה? תודה. יגאל, ההורים שלך באולם, אתה רוצה להגיד להם משהו? הלו, לבן! יגאל, אתה רוצה להגיד משהו להורים שלך שהם באולם? אוהב אותם. לא שומעת? אוהב אותם.